בית בשבילי תמיד היה בית בים של חולות, ואבא נוטע עצים, והוא נראה לי מאוד מאוד רחוק. ופתאום התמלאתי בפחד, כי נדמה היה לי שהדיון הזה אלה מתרחבות גלים גלים גלים, ואבא שלי נעשה קטן מאוד, ופחדתי שעוד מעט כל הים הזה יבלע אותו. שמונה שנים, עוד שקיצים באותו יום, כשהוא פשוט נעלם לנו מהר מאוד. ובתי הייתה עוד 5 כשהוא נפטר. אני זוכרת את העיניים הגדולות שלה כואבות מאוד, ואותה עומדת על חבית במשק, ממש באותו שביל שאני עמדתי עליו הרבה שנים קודם, ומחליזה. אני יודעת בדיוק מה קרה. סבא שלי היה סרטן בראש, והוא מת. הבאתי לנכדים שלי 2 בלונים למשחק, ואז התחילה לנסות לי לתלוש את זה מהידיים שלו ולמשוך. זה נראה היה לי באותו רגע כל עולמו. הוא נלחם על חייו ממש כשהוא מחזיק בבלונים האלה מולה. מה אני הרגשתי? קודם כל הזדהות מאוד חזקה עם החולשה שלו, עם החוסר יכולת שלו להתמודד מול כוח הרבה יותר חזק ממנו. אני נוהגת מאחוריי ומאחורשים 3 נכדות יש במקרה הספציפי הזה. הן מתחילות להתווכח ביניהן. והטונים עולים ועולים ועולים, ואני מקדימה מנסה לנהל, להתערב איכשהו, לא מצליחה, הקול שלי מתחזק ומתחזק, ואז אני אומרת, בנות, אני עכשיו עוצרת! שנייה לפני שאני עוצרת, ואולי 2, אני מרגישה שכל הגוף שלי מתקשר. אני מרגישה שאני מחזיקה את ההגה חזק, ואני חושבת לעצמי, וואלה, אם זה יימשך ככה, יש פה סכנת חיים ממש.